שלום. שלום עליכם. היי. תודה רבה למד"א ולשירותי הבריאות והרפואה בארץ. צוותי מגן דוד אדום, העובדים והמתנדבים. שנת 2020 הסתיימה. שנה מאתגרת, לא פשוטה. עמדתם במשימה מורכבת ומיוחדת במינה, והבאתם כבוד למדינת ישראל. בנוסף לדגימות, בנוסף למלחמה בקורונה, בנוסף לאתגרים הרבים שהארגון הזה עומד בהם, אנחנו עדיין ממשיכים את פעילות מיוחדת למדינה. מדינת ישראל, משרד הבריאות ומשרד ראש הממשלה הטיל על מד"א משימה נוספת, להבות את מערך החיסונים. בשלב זה קיבלנו לחסן את כל פרויקט מגן אבות. בזכותכם הצלחנו כבר בשבוע אחד לחסן 50% מכלל תוכנית מגן האבות. תודה לכם, תודה למשפחות האהובות שלכם שתמכו בכם, שעשו את הכל כדי שאנחנו ניתן מענה במדינת ישראל. תודה רבה.